גם אתם לפעמים נתפסים עם איזה משהו בראש, תופס אותנו ככה עוד יום ועוד יום ועוד שבוע, ולפעמים נזכרים במשהו שקרה מזמן, או למה לא אמרנו ככה, למה לא עשינו ככה, ואנחנו מחזיקים את זה הרבה זמן איתנו, ויש סיפור שאני מאוד אוהב, אני מקווה שגם אתם תמצאו בזה איזשהו ככה מסר בעל ערך עבורכם, על נזיר מנזר, הוא היה ראש המנזר, המאסטר של כולם, ויש לו כמובן את התלמידים הצעירים, ויום אחד הוא והתלמיד הצעיר יצאו מהמנזר, ירדו ברגל לכפר הסמוך אליהם, ירדו, טיילו, נהנו מהטבע, מהצמחים, מהפירות, והגיעו לאיזשהו נחל עם זרימה חזקה של מים, והיו צריכים לחצות אותו, שניהם ככה חסונים ובכושר טוב ואין להם בעיה, אבל לפת הנחל הם ראו איזושהי בחורה צעירה שניסתה לחצות את הנחל, והבגד שלה כבר ככה רטוב וקצת חשופה, והיא שאלה אותה אם הם יכולים לעזור לה לחצות. הנזיר הבכיר פשוט אמר לה כן, אין בעיה, הרים אותה בשתי ידיו וחצה איתה את הנחל, ניח אותה, אמרה לו תודה רבה, והם המשיכו לדרכם. התלמיד הצעיר היה בשוק. איך המאסטר שלו בכלל מסתכל על בחורה כזאת שהיא חשופה, ואיך הוא מרים אותה ונוגע בה, זה נוגד את כל מה שהוא למד, והוא היה מאוד נסער מזה. והם המשיכו ללכת, עשו את הקניות שלהם בכפר, העבירו ככה את היום, סידורים, חזרו, גם הליכה ככה הרבה זמן ברגל, אחרי כמה שעות, והגיעו בערב למנזר חזרה. ורגע לפני שהם נכנסים למנזר, התלמיד הצעיר שואל אותו, מאסטר, אני חייב לשאול אותך שאלה, איך עשית את זה? איך ככה נגעת בבחורה הזאת? המאסטר מסתכל עליו ואומר לו, מה? לא מבין מה הוא שואל אותו. איזה בחורה? התלמיד אומר לו, מה זאת אומרת? הבחורה החשופה שהייתה ליד הנהר, שהרמת אותה. הוא אומר לו, זאת, כן, ראיתי שהיא צריכה עזרה. אז מיד עזרתי לה והמשכתי הלאה. ואז המאסטר ככה מבין מה קורה, והוא אומר לו, מסתכל עליו בעיניים ואומר לו, תראה, אני נסעתי את הבחורה הזאת בדיוק 5 שניות והעברתי אותה. אתה נושא אותה בראשך כבר כמה שעות. אפשר הרבה ללמוד מזה, כי אנחנו תמיד כל הזמן סוחבים איתנו במחשבות ובראש כל מיני דברים מהעבר, או משהו שמישהו אמר לי אתמול בבוקר, או משהו שקרה, אם זה עם לקוח, אם זה עם מערכות יחסים שלנו עם המשפחה, בזוגיות, עם הילדים, you name it. אז באמת, אני אישית לומד מזה ככה, לפעמים צריך לשחרר ולא לשאת את המחשבות האלה כל הזמן, אם הן לא משרתות אותנו, ואני מקווה שהמסר הזה יכול לעזור גם לך או לך, ותודה רבה.